עניינים מעניינים עם משרד הפרסום דור טו דור. כל שבוע, בכל שבוע, ביום ראשון, בין השעות 10 ל-12, אנחנו פותחים איתכם שבוע בתוכנית עניינים מעניינים, שיחות מלב אל לב, עם אנשים שעשו את החיים שלנו קצת יותר יפים. רדיו החיים הטובים, כל יום ראשון, בין 10 ל-12, משרד הפרסום דור טו דור. בוקר טוב, שבוע טוב, שבוע נפתח עם גשם זלעפות, אפור בחוץ, שלוליות מכסות את המדרכות ואת הכבישים. אני הכי נהנית מזה, אני אוהבת מאוד גשם, אני מאוד מאוד אוהבת את החורף, אבל זה הפתיע אותי קצת לא מוכנה. אבל אנחנו כאן, יום ראשון, פותחים שבוע, עם הנושאים הכי מעניינים ברדיו החיים הטובים. לידי באולפן נמצאת עידה ברון. עידה היא מנכ"לית של שיילי פונדקאות ותרומת ביציות. שיילי היא חברה שמספקת שירותי ייעוץ וליווי אישי ומשפטי בתחומי טיפולי פוריות ופונדקאות ותרומת ביציות בחול, וגם מנסים לפתוח עכשיו ככה בארץ. הוא מציע לכם מגוון מסלולים גמישים אפשריים אשר יתאימו לצרכים המיוחדים לכל אחד ואחת. אם אתם איתנו, אתם מוזמנים להיכנס או לאתר האינטרנט החדש שלהם, שממש בימים אלה מושק, שיילי פונדקאות. יש להם גם דף פייסבוק, ככה מאזינים יקרים שלנו תוכלו להתעדכן באמת ולהבין על מה ועם מי אנחנו מדברים. בוקר טוב עידה. בוקר טוב עדי. גם אותך הגשם תפס לא מוכנה בוקר. לגמרי, לגמרי, אבל עדיין זה, לדעתי זה כיף במדינה שלנו, כן. שמפתיעים אותנו בגשם, אחרי חום שספגנו. קצת מבורך. אוקיי. אז עידה, את מנכלית חברה שנקראת שיילי פונדקאות. נכון. וזה קצת התמיע אותי, האמת היא שפגשתי אותך היום בבוקר, את מאוד מאוד צעירה. קודם כל תודה. בואי תספרי לי איך באמת הגעת לתחום הזה של הפונדקאות. תחום של פונדקאות בעצם הגעתי בדרך מאוד מאוד עקיפה, הייתי אומרת. אני לידת גיאורגיה, עליתי לארץ ב-1992. עוד לפני העלייה סיימתי שנה לימודים של רפואה בגיאורגיה, ובעקבות מחלה של אבא שלי עלינו לארץ לתת לו עזרה רפואית. בארץ לא הצלחתי להמשיך להגשים את חלומי להיות רופאה, אבל פניתי למסלול לימודים של הנדסאית מכשור רפואי. ועבדתי בתחום, כן. זאת אומרת נשארתי בנישה הרפואית, פחות או יותר הגשמתי, הגעתי למקומות שכן כל החיים, כל הילדות בעצם חלמתי עליהם, ו-12 שנים עבדתי בחדרי ניתוח באסף הרופא, בחדרי ניתוח נשים, ונחשפתי לנשים שעוברות הפלות, ניתוחים קיסריים, טיפולי פוריות, בקושי IVF-ים, למעשה ובעולם המצחיק הזה בדיוק, של כל מה שקורה. בדיוק, ולאחר 12 שנים הגעתי לאיזשהו תסכול מקצועי ורציתי לשנות נישה, אז לפני שינוי רציתי לקפוץ, לבדוק עם עצמי מי אני באמת, מה הייעוד שלי, ואז פניתי ללימודים של אימון הוליסטי. מי שמכיר קצת את התחום של אימון ובמיוחד אימון הוליסטי, אז במהלך הלימודים באמת את מכירה את עצמך, את האני העצמי ואת הייעוד ואת החזון, ותוך כדי הלימודים בעצם קיבלתי כבר הצעה לעבוד להשתלב בתחום של תיירות מרפא. עבדתי קרוב ל... זו למעשה המטרה שלשמה הגעת לארץ, תיירות מרפא, מין... בדיוק, כן. עלית לארץ בגלל אבא, נכון. ותריך המעגלים בחיים... כן, כאילו המעגל נסגר. כן. עבדתי בתחום של תיירות מרפא בבית חולים רבין במשך יותר מארבע שנים. ותוך כדי, במקביל עם הלימודים של אימון הוליסטי והעבודה בתיירות רפואית, הגעתי לאיזשהו דילמה, אמרתי, וואו, הייעוד שלי להביא חיים לאנשים. ובעצם אני מלווה אנשים סופניים, כי תיירות רפואית זה הרוב חולים אונקולוגיים, חולים קשים. שלצערנו מגיעים בשלבים די מתקדמים, רובם לפחות. והדילמה מאוד מאוד
הציק לי והתרוצץ בראשי בצורה מאוד מאוד מפריעה, ואז כמו שאומרים, הנבואה מגשימה את עצמה, אז במקרה נתקלתי במישהו שעוסק בפונדקאות, והתחלתי לחשוב על זה, והנה כבר כמה חודשים, קרוב לשנה בעצם, אנחנו בתחום, שי לפונדקאות, הקמנו מרכז שי לפונדקאות ותרומת ביציות בארץ, בחול קודם כל, ועכשיו אנחנו גם פותחים את הנישה בארץ, ואני מקווה שבאמת אני אוכל לעזור לאותם זוגות, שהם מסיבות שונות לא יכולים להגשים את החלום ולהתחבר לפוטנציאל הטבעי של כל אדם להיות הורה. אז זה למעשה החזון שמוביל אותך ככה באמת בחברה שפתחתם, שיילי פונדקאות. בואי ככה, רק בכדי לסדר את האוזן, נדבר קצת על ההליך הזה, על ההליך הפונדקאי שבארץ הוא די שנוי במחלוקת מכל מיני סיבות. אבל בואו נדבר קודם כל ונגדיר באמת מהי פונדקאות, מהי פונדקאית, ואיך נקראת, או איך נקרא הזוג שמחכה לוולד. אז ככה, חוק הפונדקאות נחקק בארץ ב-1996, זה בעצם זה נקרא הסכם לנשיאת עוברים. בהסכם לנשיאת עוברים זה הסכם בין בני זוג המיועדים, זאת אומרת בין ההורים המיועדים, בני זוג שהם ההורים המיועדים, ובין אישה פונדקאית שהיא אם הנשאית. האם הנשאית, האם הפונדקאית זאת אישה שמסכימה מרצונה ובתמורת תשלום כספי להיכנס להיריון על ידי הפריה חוץ גופית, לשאת את ההיריון, ללדת את התינוק ולמסור אותו להורים המיועדים. עכשיו החוק הזה בארץ הוא משנת 1996, אבל יש לו מגבלות, לא כל זוג לגמרי, בהגדרה היומיומית של היום, לא כל זוג זכאי לקבל את השירותים האלה. נכון מאוד, לפי חוק של חוק הסכם נשיאת עוברים, זוג שיכול לקבל את השירות של פונדקאית בעצם זה זוג נשוי או זוג שחיים על הסכם חיים משותפים. זאת אומרת, זה חובה שזה יהיה בעל ואישה. זאת אומרת, זה לא יכול להיות זוג מאותו מין? לא יכול להיות זוג מאותו מין, וזה גם לא יכול להיות זוג חד-הורי. זאת אומרת, בן אדם רווק שהוא רוצה להיות... לא יכול. לא יכול להיות, כן. וזוג שהם מעורבים מבחינה דתית, מבחינת הלאום שלהם, בארץ זה בסדר? זוג מעורב מבחינת הלאום, למרות שהחוק של הסכם נשיאת עוברים, זה חוק מסוים שיש שם קריטריונים מסוימים. לעומת זאת, בכל בקשה ניתן לדון בוועדת חריגים ולקבל החלטות אינדיבידואליים לאותו זוג. עכשיו, מתוך ההיכרות שלך ומתוך המחקר שעשית והעבודה שעשית, כמה באמת אחוזים מהאוכלוסייה שבאמת זקוקים לפונדקאות עושים אותה בארץ וכמה עושים את זה בחול? מאוד קשה לחלק אותם באחוזים, כי סך הכל זה תחום די חדש. מבחינת, חד משמעית אפשר להגיד שרוב הזוגות עושים את זה בחול, כי הקריטריון של להיות זוג שגבר ואישה שנשואים או חיים, הסכם חיים משותפים, להשוות את זה לעומת זוגות חד מיניים או יחידים שרוצים כן. להגשים את החלום, זה תמיד עולה בהרבה. זאת אומרת, זה, לדעתי זה יותר מ-50% זוגות או אנשים יחידים בחול. פונים לחול. וגם חשוב לי לציין שגם בקרב הזוגות הנורמטיביים, אלה שכן עומדים בקריטריונים של של החוק, עדיין הם מעדיפים, הרבה מאוד פעמים, מעדיפים לעבור את התהליך בחול, כי היא הרבה יותר מקוצר, הרבה יותר נוח וגם יותר זול. עכשיו, אתם כמובן בשיילי פונדקאות נותנים שירות גם למסלולים בארץ וגם למסלולים בחול? אנחנו בשיילי פונדקאות נכון להיום נותנים שירות במסלולים בחול, ובחודש האחרון אני בדיוק נמצאת בתהליך להקים לפתוח את הנישה של פונדקאות בארץ. זהו, זה בדיוק הדבר שרציתי לשאול, עד כמה אתם מעורבים בתהליך בחול, או אתם כחברת שיילי פונדקאות פשוט מקבלים פונדקאיות מחברות שמספקות אותם בחול? כי תראי, אחת הסיבות שבגללם הנושא הזה מאוד מאוד שנוי במחלוקת,
היא אמנם הפונדקאית הנשאית, לא אחראית כמעט על שום דבר מה-DNA ומהגדילה ומהזכות החוקית על הוולד. עם זאת, הוא גדל ברחמה, אורח החיים שלה מאוד מאוד חשוב ומשמעותי. מי היא? מה היא עושה עם החיים שלה? עד כמה היא חיה חיים בריאים? אלה דברים שצריכים להילקח בחשבון. קודם כל חשוב לי לציין שגם אם התהליך לא נעשה בארץ, זה לא אומר שתהליך בחול, במדינת יעד, במדינה מסוימת שזה נעשה לצורך העניין, זה יכול להיות גיאורגיה, אוקראינה, מקסיקו, זה לא אומר שזה נעשה בלי פיקוח. לא, לא, ברור לי שזה נעשה בפיקוח. השאלה גם... היא עד כמה אתם, שהיה לי פונדקאות, אוקיי. מעורבים בתהליך של מה שקורה בחול. אנחנו השי לפונדקאות, ואני בטוחה שרוב הסוכנויות וכל הסוכנויות בארץ מעורבים לגמרי ב-100%, בין אם זה פונדקאות בחול או בין אם זה פונדקאות בארץ. מבחינתי, אם הלקוח הזוג שאני מובילה אותו לתהליך כל כך רגיש שזה נמשך יותר משנה, מבחינתי זה לא משנה איפה הוא עובר את התהליך. זאת אומרת, יש לנו הסכמים מאוד מאוד מסודרים עם הגורמים בחול, אם זה מרפאות, אם זה סוכנויות שמאתרים את הפונדקאיות, ואם זה משפטנים בחול. המסלול שלנו הוא מאוד מאוד מסודר, של קשר של, הייתי אומרת, 24 שעות, שיש לנו את כל האמצעים ואת כל הנגישות בכל זמן לדעת מה קורה ומה עובר על הפונדקאית. ואני כבר לא מדברת על זה שאנחנו ביחד עם זוג מבקרים באותה מדינה, ובכל תהליך אנחנו נמצאים איתם צמוד. אין דבר כזה שהזוג נוסע בלי ליווי של איש מקצוע. זה אומר שלמעשה הזוג, מהרגע שבו הוא החליט שזה השביל שהם הולכים בו להבאת ילדים, אחרי שהם ייצאו את כל האפשרויות האחרות, מגיעים אליכם, מקבלים את הליווי מההחלטה, מקבלת ההחלטה לגמרי, לאורך כל הלווי והייעוץ והדרכה, ובאמת חשיפה בפני אותם אנשים את כל המסלולים האפשריים לגמרי, כן, וכולל בתהליך של להביא את הוולד לארץ עם כל מה שקשור מבחינה משפטית. נכון, נכון מאוד. ולצורך העניין אנחנו משתפים פעולה, עובדים עם עורך דין שהוא מוביל בתחום, שהוא אחד המומחים בארץ נכון להיום, מתן חודרוב, וגם יש קשר מסוים כמובן גם עם עורכי דין בחול, שאלה ששומרים על זכויות של אותה פונדקאית, ואלה שמסייעים לנו בסופו של התהליך כן להביא את התינוק לארץ. החלק המשפטי פה בחלק של להביא את התינוק לארץ, לתת לו את האזרחות ואת אבאות ואימהות להורים, זה חלק מאוד מאוד משמעותי, וזה לגמרי תהליך שחשוב שיעשה בצורה מקצועית. בצורה מקצועית, בצורה מסודרת, עוד בתחילת הדרך. ברגע שיש הריון, בטרימסטר הראשון של ההריון, ההורים ניגשים לבית חולים שיבא בתל השומר, משאירים שם דגימות רוק, שהם נשמרים בתוך המאגר. תכף אחרי הלידה הם פונים במדינה מסוימת שהם עברו את התהליך, אם זה גיאורגיה, אוקראינה או מקסיקו או חולה, הם פונים שם לשגרירות ישראל, לנציגות ישראלית, מוסרים שם את דגימת רוק של התינוק שהיא במשלוח דיפלומטית נשלחת לארץ. וואו. ונעשה התאמה גנטית בתל השומר, בהתאמה גנטית של דגימות רוק של ההורים ודגימת רוק של התינוק. ולפי חוק של מדינת ישראל, חוק אזרחות, קובע שכל ילד, כל ילוד, ברגע שאחד מההורים הוא אזרח ישראלי, אוטומטית הוא מקבל אזרחות ישראלית. בכמה מהמקרים באמת בתהליך הפונדקאות מעורב אחד מבני הזוג בהשגת ההיריון? זאת אומרת, הפונדקאית מקבלת את תרומת הזרע מהבעל של אותו זוג או מאחד? אז לפי חוק של מדינת ישראל, הפונדקאית בישראל, יכולה להיות בהיריון רק מזרע של האב המיועד. כן, של אחד יש מבני הזוג. בדיוק, כן. יש בחוק של מדינת ישראל הרבה מאוד היבטים והתייחסות לנושאים הלכתיים. זאת אומרת, ברור, גם זה בדיוק הייתה אמורה להיות השאלה בדיוק. הבאה שלי, העניין ההלכתי. בדיוק, חברי הוועדה, שזה בעצם שני רופאים מומחים
בגינקולוגיה, רופא מומחה ברפואה פנימית, פסיכולוג קליני, עובד סוציאלי, נציג ציבור, או כשזה יכול להיות משפטן, וגם אחד הרב, זאת אומרת, לפי הדת של של ההורים המיועדים. הבנתי. עכשיו תאמרי לי בבקשה, אני שמעתי וגם קצת קראתי על תהליך של הכנה שעוברות הפונדקאיות, הנשאיות, תהליך, איזשהו תהליך פסיכולוגי ואיזשהם אבחונים שבאמת בודקים לעומק את היכולת ואת המסוגלות של אותה הנשאית, אותה הפונדקאית, לעבור את התהליך הזה, שאני בטוחה שגם את תסכימי איתי, שגם אם זה לא ילד שלה בשום אופן ובשום צורה, התהליך של להיפרד מיד אחרי לידה ממישהו שסחפת אצלך בבטן 9 חודשים, הוא לא תהליך פשוט. לכן אני יודעת, גם קראתי אצלכם באתר, שכל מועמדת, כל נשאית, כל פונדקאית, עוברת באמת תהליך של אבחון וליווי פסיכולוגי צמוד לכל אורך ההיריון. אוקיי. אז קודם כל, כבר בחוק של פונדקאות, של, אם זה של הארץ או של מדינות זרות שאנחנו עובדים איתם, יש קריטריונים מאוד מאוד דומים. יש קריטריונים חד משמעיים שבזמן של מיון של פונדקאיות המיועדות, נשים שכן רוצות להתנדב, סליחה, לא להתנדב, לעבור את התהליך הזה. לעבור את התהליך, יש קריטריונים מאוד מאוד חד משמעיים, שזה מתחיל קודם כל לפי גיל. הפונדקאית חייבת להיות בין הגילאים 22-38. לפי חוק ישראלי אסור שתהיה נשואה. למרות אסור שתהיה נשואה, זה אגב גם כן מתוך היבט הלכתי, שהילד לא יהיה ממזר. ממזר, כן, וואו. אז אישה נשואה, בארץ זה יותר קשה מכל מקום אחר. כן, אצלנו בארץ יש, בגלל העניין ההלכתי, כן, יש הזה. יש מגבלות, אבל חשוב לציין שבשנים האחרונות יש כל מיני שינויים, זאת אומרת, מקימים ועדת חריגים כדי להגדיל את המאגר של האימהות הפוטנציאליות, ולפעמים היו מקרים שכן אישרו לאישה נשואה לשמש כפונדקאית. היו מקרים כאלה, אבל עדיין, אז את אומרת שהרבנות כבר מתחילה להתגמש טיפה מתוך ההבנה. מתוך ההבנה, לדעתי, הבנה מאוד פשוטה, שלפי כל דעת ה, דבר הכי הכי בסיסי של האנושות זה פרו ורבו, כמו שאומרים. כן, זה גם הצורך הבסיסי של כל אחד מאיתנו. הצורך הבסיסי של כל בן אדם, ובאמת אם קיימת דרך כלשהי לעזור לזוג או לבן אדם יחיד להיות הורה, זה מבורך. אנחנו נעבור לשמוע שיר, אבל לפני שאנחנו נעבור לשמוע שיר, מאזינים שלנו שעוד עכשיו הצטרפו אלינו או לא שמעו מההתחלה, מתארחת אצלי היום באולפן עידה, שהיא משיילי פונדקאות. אנחנו יוצאים לשמוע שיר שמן הסתם יהיה מחובר מאוד לתוכנית הזאת. אתם בינתיים מוזמנים להיכנס לאתר האינטרנט החדש שהם השיקו, משיילי פונדקאות. יש להם גם דף בפייסבוק, ככה תוכלו לחטט ולברר ולדעת עם מי אנחנו מדברים. אז אני, בשביל ככה לעשות לנו קצת נעים וגם לעורר קצת רגשות בעניין הזה, בחרתי את השיר איך לא, אין אהבה כמו אהבה של אמא, בביצוע זהבה בן. בבקשה רוי. נושמת את האור שלך, חיים שלי, נושמת עמוק אל תוך הלב, רוצה לשמוע אותך קרוב אליי, חיים שלי, להגן עליך בצל של כאב. תואם את הדייסה שלך, חיים שלי, מוחלה של שבת מתוקה, שתמיד אקדם אותך, חיים שלי, עם עוגה וחיבוק ונשיקה. כי אין בעולם
חולמת שתמיד תחייך, מה לא הייתי עושה בשבילך, חיים שלי, כדי שממני אף פעם לא עזרתם אלינו. לפני הפסקה שוחחנו עם אידה משיילי פונדקאות באמת על הקריטריונים המחמירים לקבלת אימהות פונדקאיות. בואי באמת קצת נחדד את העניין הזה, איזה סוגים של מבחנים או הם צריכים לעמוד בהם. אוקיי, אז קודם כל כמו שציינתי מקודם, המבחנים, הקריטריונים שנקבעים לפי ועדת, לפי ועדה, לפי חברי ועדה ש, של נשיאת עוברים, הם מאוד מאוד קפדניים, וזה עוד כמעט אותו דבר בין המדינות, אם זה ארץ ישראל או אם זה מדינה זרה. זאת אומרת, במדינות שאני עובדת איתם בכל אופן, אם זה גיאורגיה, באמת, עם מי אתם עובדת? אני עובדת עם גיאורגיה ואוקראינה, נכון להיום, ו בישראל כמובן, ובתוכנית בעתיד הקרוב אנחנו רוצים להרחיב את הפעילות במקסיקו. נכון להיום באוקראינה והגיאורגיה החוקים הם מאוד דומים לחוקים של מדינת ישראל. זאת אומרת, הפונדקאיות גם בגיאורגיה, גם באוקראינה וגם בארץ, הם עוברים בדיקות מאוד מאוד קפדניות של רופאים, של רופא נשים, רופא פנימי, של עובד סוציאלי ושל פסיכולוג קליני וגם משפטן. זאת אומרת, פונדקאית שאיננה בריאה מסיבה כלשהי, יש איזושהי מחלה כרונית שזה יכול להיות סכרת או יכול להיות אפילו איזושהי היסטוריה משפחתית של סרטן שד או סרטן הרחם, ולא מתקבלת. לא מתקבלת לגמרי, וגם נבחנים כל מיני נתונים וניואנסים של אורך החיים של אותה פונדקאית. זאת אומרת, אם זה פונדקאית שמאשנת, אם זאת פונדקאית ששותה, מקבלת אלכוהול על בסיס קבוע, אני לא מדברת לשתות פה ושם במסיבות. כמו שכולנו עושים, כן. אז זה גם לא, זה גם אפשר לתת לאותה אישה. אבל בואו רגע נשים דברים על דיוקם. רוב הנשים שמגיעות לתחום הזה, של להיות נשאיות, של להיות אימהות פונדקאיות או נושאות פונדקאיות, זה לא במקרה הרי שעובדים עם גיאורגיה, וזה לא במקרה שעובדים עם אוקראינה, בדרך כלל עובדים עם אוכלוסייה עם מחתך סוציו-אקונומי נמוך. 90% מההחלטה שלהם לעשות את התהליך הזה נשמח על הכסף שהם ירוויחו. בואי באמת ככה לשים את הדברים על דיוקם. קודם כל אני מסכימה איתך לגמרי, זה נכון. נדיר למצוא, למרות שהיו מקרים מאוד מאוד בודדים בעולם, שאישה מתוך רצון, מתוך התנדבות, הסכימה להיות פונדקאית. 99% מהמקרים זה נשים ממעמד סוציו-אקונומי נמוך, שהן זקוקות לכסף הזה,
ועושות את זה בעצם בשביל הכסף. אבל אני עדיין טוענת שלמרות שגם בחיי יום-יום, בלי שום קשר לפונדקאות, ואנחנו עושים עבודה מסוימת בשביל לפרנס את המשפחות שלנו, אני תמיד אומרת שבן אדם לא יכול לעשות שום דבר בצורה טובה, אם זה לא בא מהלב, אם זה לא בא מתוך הנתינה, מתוך איזשהו תחושה פנימית שהיא יודעת למה היא הולכת. זאת אומרת, אני לא חושבת שאין תחליף לאמצעים, לדרכים למצוא איך להתפרנס. אפשר תמיד למצוא עוד דרכים נוספות. אני חושבת שזאת אותם נשים שיש בהם עוד איזשהו אלמנט, נכון, ואיזשהו מאוד. רצון פנימי שהוא אומר, אוקיי, אמנם אני מקבלת כסף, אבל מקבלת כסף, אבל אני עושה גם מעשה טוב. בדיוק, אני עוזרת לזוג מסוים להגשים את החלום, להתחבר לפוטנציאל הטבעי של כל אדם ואדם, להיות אמא, להיות אב. את למעשה אומרת את מה שאומרים כל המטפלים ההוליסטיים וכל האנשים שמחוברים להוליסטיות באמת, זה ששום נכון. דבר לא קורה במקרה. נכון. זה נכון שזה עניין של כסף, וזה כסף טוב, תכף נדבר על זה באמת, אבל את אותו כסף יכלה להרוויח אם הייתה עובדת בעבודה אחרת. המקרה שלה של לבחור דווקא את הדרך הזו, מוכיחה שיש בה איזשהו מקום של נתינה, שאיזשהו מקום של מחשבה. האמת היא שאותי די הארת בעניין הזה, כי השאלה הבאה הייתה אמורה להיות, תגידי לי, זה לא קצת לא פייר לחייב נשים שמגיעות ממעמד סוציו-אקונומי נמוך לעשות משהו שאם היה להם כסף לא בטוח שהם היו עושות את זה? אבל את ענית לי. אני אתקן אותך, לחייב זה מילה לא מתאימה. אף אחד לא מחייב, זה בא מתוך רצון. זהו, אז פה תיקנת אותי באמת. החלטה אישית של אותה פונדקאית. אז פה למעשה באמת תיקנת אותי, והשאלה הזו הייתה מיותרת, כי אפילו את ככה ההתנגדות הקטנה שהייתה בי, את הצלחת ככה בטיעון הממש ממש חכם הזה להסביר. בואו נדבר באמת קצת על המסלולים. דיברנו על זה שיש לכם את גיאורגיה, את אוקראינה, בקרוב מאוד אתם מתחילים לעבוד גם ממקסיקו, ואתם פותחים ערוץ כזה גם בארץ. זאת אומרת שיהיה אפשרות גם בארץ לקבל את התהליך הזה. ואת אמרת שברגע שהזוג מחליט ונקבע עבורו איזשהו תהליך, הוא נוסע איתכם ביחד לאותה מדינה, נכון, פוגש לגמרי. את האם. נכון לגמרי. קודם כל אני אתחיל עוד קצת לפני. ברגע שהזוג מגיע אלינו, זה לא משנה איפה הם עוברים תהליך פונדקאות, פה או בארץ, אנחנו נכנסים לעומק לפרטים מאוד מאוד, הייתי אומרת מאוד מאוד קפדניים בחיי של זוג, אם זה מבחינה רפואית, אם זה מבחינה סוציאלית. זהו, אז גם פה בניגוד, גם פה בניגוד להורות טבעית, גם פה ההורים שמעוניינים בתהליך פונדקאי, מעוניינים בוולד, עוברים איזשהו תהליך של בחינה, אם הם מתאימים להיות הורים. נכון מאוד, ואני מאוד מצדיקה את זה, ואני מאוד בעד, כי זה לא דבר להביא ילד לעולם, זה לא דבר שצריך לעשות בצורה פזיזה, או בצורה... בהחלט. להקל על איזשהו חלק, למרות שכמו שאת אומרת, זה נעשה באופן טבעי, ולצערנו אנחנו גם יודעים מקרים של ילדים שבאים לעולם בדיוק. באופן טבעי, לא למי אבל לצערנו בדיוק, כן. הם לא מקבלים את הטיפול הראוי, או שגדלים ללא הורים. אז בדיוק מסיבה הזאת, אני אישית, אני חייבת לדעת שאותו ילד, אותו תינוק שיבלד, הוא הולך לידיים של הורים שיכולים להעניק לו את ה... צורך הבסיסי של כל ילד. אני אישית בעצמי אימא לשלושה ילדים, ואני יודעת מה זה לגדל ילדים. מכירה את הרגישות. אבל בכל מקרה, ברגע שהזוג הזה מקבל את הוולד אליהם, וגמר הכל מבחינה חוקית ומשפחתית והלכתית בארץ, באותו רגע התפקיד שלכם בחיים שלהם נגמר, אלא אם כן עוברים את התהליך הזה שוב. בדיוק, אם אנחנו מסתכלים על זה בתור תפקיד, בתור שירות שנתנו להם במשך שנה, אז אפשר להגיד שזה נגמר, אבל לעולם זה לא נגמר ולא ייגמר. אי אפשר להיפרד מאנשים שאת בקשר איתם שנה וחצי, בתהליך הכי משמעותי בחיים שלהם. בתהליך כל כך חשוב, אני אפילו עכשיו עוברת צמרמורת, ולהתנתק מהם פשוט לשכוח, זה בלתי אפשרי לדעתי.
אז כמובן לא קשר לא יומיומי, ואולי לא בפעם בחודש, אבל תמיד, תמיד יש... וכמובן מי שם מרוצה מהשירות, ובאמת התהליך עבר כמו שצריך, לגמרי. חוזר להיריון נוסף. כן, זה גם מקרים מאוד נדירים, שאנשים רוצים עוד ילד, וזה עוד יותר משמח להמשיך עם אותו... תראי, בתהליך פונדקאות מאוד נדיר תאומים, אז אפשר, הרבה פעמים הזוגות מקווים שזה יהיה תאומים. דרך אגב, מה קורה באמת שיש תאומים כשזה לא מתוכנן מבחינת הפונדקאית, הנשאית, הזוג? התהליך ממשיך רגיל. התהליך ממשיך לגמרי רגיל. פשוט יש שם תוספות כלכליות ממש לא גדולות שעבור תאומים, ואם זה ניתוח קיסרי שעקב התאומים זה יכול להיגרם. לפני שנעבור לדבר באמת ככה גם על תרומת ביציות, שירות נוסף שאתם נותנים, שהוא אני מניחה פחות מורכב, אבל גם הליך לא פשוט. בואו נדבר באמת קצת על העניין הכלכלי מבחינת הנשאית, מבחינת האם הפונדקאית. היא זוכה בטיפולים רפואיים הטובים ביותר, במעקב, במימון מזון טוב, נכון? מזון, ביגוד, תחבורה, תלוי, הכל תלוי לפי המיקום שלה. לעתים, במקרים מסוימים, גם מגורים יכול להיות. ובאמת כל התהליך הרפואי וכל הבדיקות? לגמרי, כל התהליך הרפואי, בדיקות, מעקב... מעבר לרופא נשים, זה גם המעבר של מעקב של רופא משפחה לבריאות הכללית שלה. ואני מניחה שהיא מחויבת להודיע על כל שינוי במצב בריאותה או על כל... כן. גם היא חייבת להודיע, וגם יש מעקב מאוד מאוד צמוד, ביקורים במרפאה בלעיתים די קרובות. אפילו שירות עד הבית, הייתי אומרת, במיוחד בטרימסטר הראשון של ההיריון, שזה התקופה הכי קריטית בהיריון של פונדקאית במיוחד, כדי להחזיק את ההיריון ולהמשיך. יש תמיכה רפואית על ידי זריקות שהם עוזרים להחזיק את העובר כדי שהיא לא תפיל. כן, עושים הכל כדי אז לתמוך. אז זה ממש תמיכה עד הבית. עד הבית. אוקיי, וכמה מקבלת פחות או יותר אם פונדקאית כזאת שהיא נשאית? אם פונדקאית בארץ או בחול? זה שונה? זה שונה לגמרי, ובעקבות זה גם המחירים בארץ ובחול הם לגמרי שונים. אז בואי נשאיר את זה ככה, ומי שבאמת כן. ירצה להתעניין, נשים שרוצות להיות נשאיות ופונדקאיות, או זוגות שמתעניינים, באמת מוזמנים להתקשר לעידה. הטלפון שלה הוא 0544-443-685. אתם יכולים לפנות אליהם גם דרך רובריקת צור קשר באתר, וגם דרך הודעת אינבוקס בפייסבוק. כמובן שהם ישמחו לתת כל מידע, ליווי, ייעוץ, תמיכה, שאלות, הבהרות, הם ישמחו לתת. בואו נדבר קצת באמת על תרומת ביציות. אוקיי, תרומת ביציות בדרך כלל ניתנת לאישה שיכולה לשאת את הוולד ברחמה, אבל לא מייצרת ביציות או שהן חלשות מדי. אוקיי, לגמרי. החוק הישראלי שנחקק בשנת 2010, חוק לתרומת ביציות, קובע בדיוק מה שאת אומרת, שכל אישה שעומדת בקריטריונים של החוק ואינה יכולה לייצר את הביציות, אבל כן יכולה לשאת את ההיריון, רשאית לקבל תרומת מתורמת ביציות. וזה גם בארץ ובחול? זה גם בארץ וגם בחול. אנחנו, אישית, הסוכנות שלנו נותנת שירות רק בחול. אבל גם תרומת ביציות מחול. מחול, תרומת ביציות מחול. וההליך של ההפריה נעשה פה בארץ? לא, גם ההפריה נעשית בחול. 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 וגם שם אתם באמת עוזרים? לגמרי. מבחינת לגמרי, והייתי מוסיפה הייתי מוסיפה שלפעמים ולעיתים די קרובות, התרומת ביציות ופונדקאות זה משולבת בחול. בחול זה יכול להיות משולבת, שבעקבות טיפולים ממושכים, הרבה פעמים מגיעים אלינו נשים שהם עברו את הגיל, וכבר לא יכולות לייצר ביציות איכותיות, ואז מסיבה הזאת הן גם נזקקות לתרומת ביציות. והן בדרך כלל מגיעות אליכן כי הן לא עומדות בקריטריונים של משרד הבריאות, כי תהליך של תרומת ביצית זה גם משהו שעושים פורמלי פה בארץ, לא? נכון. קודם כל, בארץ יש, אפשר להגיד, הגבלת גיל, באיזה גיל אישה יכולה לקבל, אם זה פונדקאות ואם זה תרומת ביציות.
אולי אם אנחנו אומרים שזה עד גיל 54, זה לא נשמע כל כך מוגבל, אבל אם ניקח בחשבון שבארץ יחידות IVF ורופאים מאוד, לעתים מאוד קרובות, ממשיכים את הטיפולים לאורך שנים, שנים, אני מתכוונת שנשים שנמצאות בטיפולי פוריות קרוב ל-15 שנים, אז הם די בקלות מגיעים למצב של לא יכולות להביא ילד מביצית של עצמן. ואז הן בחול, הן מושפזות בבית חולים, עוברים שם את התהליך של ההפריה ואת התקופה של המנוחה. לגמרי. וחזרה לארץ. וחוזרות לארץ. וגם פה, שוב, אני חוזרת, אתם נותנים את כל התהליך והליווי והתמיכה והייעוץ המשפטי. לגמרי. והסידורים מבחינה הלכתית, כאלה ואחרים שצצים. וזה עוד שירות שאתם נותנים. אתם ממשיכים להתעסק באמת עם, גם עכשיו עם תיירות מרפא? אני אישית לא. אבל תיירות מרפא בארץ, כמו שאת יודעת, ממשיך. אוקיי. את יודעת, הנושא הזה של פונדקאות, את בעצמך כבר נתקלת בסיפורים או במקרים של כאלה שאחר כך הקשר בין האם הפונדקאית להורים המגדלים נשמר? תראה, הייתי אומרת שזה מאוד מאוד אינדיבידואלי. יש נשים, יש זוגות שהם המדיניות שלהם, בוא נגיד ההסתכלות שלהם על החיים היא כזו שהם בעד לשתף את הפונדקאית מהתחלה ועד הסוף, להפוך אותה לאיזשהו שותפה לאורך פעילה, החיים, כן. לאורך החיים ממש. יש כאלה שההפך, מסיבה הזאת גם לפעמים פונים לפונדקאות בחול, כי הם לא רוצים שהפונדקאית תהיה בארץ, כי מן הסתם יש היכרות ותמיד היא יודעת. זה מאוד מאוד אינדיבידואלי, זה שונה מזוג לזוג. הבנתי, אוקיי. עכשיו, אני הייתי שמחה ככה באמת לחדד את הקריטריונים שהורים דווקא שרוצים את השירות הזה מכם, את הקריטריונים שהם צריכים לעמוד בהם מבחינת החברה שלכם, לאו דווקא ממה שפה החברה, המדיניות מאפשרת, אלא איזה שירותים אתם נותנים להם ובאיזה קריטריונים הם צריכים לעמוד. זה אומר שאני מבינה ממך כבר אחד שהם לא חייבים להיות בני אותו לאום, הם יכולים להיות מאותו זוג, הם יכולים להיות זוג נורמטיבי, זה לא כולנו נורמטיביים, אבל זוג מוכר וידוע בציבור, גם אם הם לא נשואים? גם אם הם לא נשואים. הסכם חיים משותפים. להיות הסכם חיים משותפים. אוקיי, ואת אומרת שהם צריכים לעמוד ברמה סוציו-אקונומית מסוימת? איזה קריטריונים הם עוד אמורים לעמוד בהם? זה קודם כל הכי חשוב, זה מבחינה רפואית, מבחינה רפואית שהם זוג בריא, והכי הייתי שמה דגש, הכי הרבה הייתי שמה דגש על האם היה עבר פלילי, כי זה משהו שיכול, קודם כל זה חשוב לי לדעת לאן הולך הילד, האם העבר פלילי הוא נקי, ואז אפשר לבקש אישור. את עבר פלילי אצלנו במדינה, זה לא משהו מסובך, כל כך הרבה אנשים. אוקיי, אז אנחנו שוקלים את זה בעדינות, בוא נגיד, כי בגדול, בסופו של דבר, זה כן יכול להפריע להביא את הילד לארץ ולתת להם את המעמד של הורים. בגלל הנקודה הזאת, זה גם מאוד חשוב לבדוק את העבר הפלילי. אני חושבת שעבר פלילי זה דבר שחשוב מאוד לבדוק, חשוב מאוד לבדוק באמת עם מי עובדים ולאן ילד מגיע. אתם עובדים אמנם לא הרבה זמן בשייני, זאת אומרת, אני מאוד מאוד מאמינה בחברות חדשות, כי הן עושות הכל מתוך המון המון רגש. מתוך המון מוטיבציה, המון רצון לתת, פשוט המון רצון לתת. ויש לך ככה איזה סיפור מרגש במיוחד בשבילי ובשביל המאזינים, מתוך העבודה שלך ככה שנתקלת בו? תראה, בגדול אני אומרת שכל הסיפורים הם מאוד מרגשים ומאוד מעניינים ומאוד נוגעים ללב. כן, כל סיפור והרג. ובאמת לשבת מול זוג, לא משנה מאיזה מגזר, לשבת ולשמוע כמה הוא רוצה להביא ילד לעולם, כמה הוא רוצה לתת ולהעניק אהבה ליצור הקטן הזה, זה לא פוגשים את זה כל יום. רק בעבודה שלנו נוקשים את זה, פוגשים את זה באמת כן, כל יום. כן. אז כל סיפור הוא מאוד מאוד מרגש. אני יכולה לשים דגש על סיפור מסוים שהיה לי עם בחורה, שבסופו של דבר זה לא יצא לפועל בינתיים, וזה בהמתנה,
אבל אני חושבת שבסופו של דבר זה כן יהיה. בחורה שעברה, חלתה מחלת סרטן ועברה טיפולים. לפני הטיפולים היא הקפיאה את הביציות. ונכון להיום היא רוצה להגשים את חלומה, אבל עדיין היא מחכה לעוד בדיקות רפואיות. לראות שהכל בסדר, כי מבחינתה גם לקחת אחריות ולהביא ילד לעולם, היא צריכה לדעת שהיא כן תוכל לעמוד ואז זה באמת במקרה כזה הביצית שלה שהוקפאה עוברת לאותה מדינה שמחליטים לעשות את זה שם, ואז יש גם תרומת זרע, כי אני מבינה שהיא סינגל, היא יחידה? לא, במקרה שלה היא לא יחידה, יש לה בן זוג, הם לא נשואים, אבל זה משהו שרוצים לעשות ביחד. באמת, מה קורה במקרה של נשים שהן לבד? שזה גם שירות שאתם נותנים, אמנם פה בארץ לא מאפשרים, אבל נשים שהן חד-הוריות, והן רוצות להביא אליהן. נשים חד-הוריות, אם נשים חד-הוריות יכולות להביא ילד לעולם על ידי תרומת זרע, רק אם הן יכולות לשאת את ההיריון ברחמן. זאת אומרת, הן לא יכולות לפנות לשירותים של פונדקאות בארץ, ואגב, גם במדינות שאני נקפתי בשמם, זה גיאורגיה ואוקראינה, ללא הסכם חיים משותפים וללא הסכם נישואים, תעודת נישואים, הם לא יכולים להביא על ידי פונדקאית ילד לעולם. מה שכן הם יכולות זה תרומת זרע, או פשוט למצוא בן זוג ולעשות הסכם הורות, ואז זה כן יכול לצאת לפועל. במקרה שהיא אם יחידנית שלא יכולה לשאת את הוולד ברחמה ויש לה ביציות, במקרה שלה כן מאפשרים פונדקאית? עוד פעם, במקרה שהיא לא יכולה לשאת. היא לא יכולה לשאת. כמו במקרה הנידון. לא. אם החד הורית, אישה חד הורית כשהיא לבד, היא לא זוג. פונדקאות לא. היא לא יכולה לקבל פונדקאות. היא לא יכולה לקבל. וואו. זה עצוב מאוד. בינתיים זה נכון, זה עצוב. אבל גם צריכים להבין לפעמים את השיקולים שעומדים מאחורי חוקיות שקיימת פה או במדינות אחרות, כי זה סך הכל, בסופו של דבר, זה הכל לטובת הילד. אז אם אתם ככה באמת מצד אחד רוצות להיות נשאיות, אמהות פונדקאיות, ומצד שני אתם זוג כזה או אחר שיש לו אהבה גדולה ורוצה לממש אותה בהבאת ילד לעולם, בשיילי פונדקאות ותרומת ביציות מחכים לטלפון שלכם, באמת שהם ישמחו לתת את הליווי, את הייעוץ, גם אם זה רק שאלות הכוונה. בהתחלה אתם זקוקים לשאלות, להבהרות הכוונה, אתם יכולים למצוא אותם שוב באתר האינטרנט החדש שלהם, שיילי פונדקאות בגוגל. יש להם דף פייסבוק עם לוגו חדש מדהים שכדאי לכם לראות, ואתם מוזמנים גם להתקשר לעידה, מספר הטלפון זה 054-444-3685, זה מספר טלפון של של פרופקציוניסט, של אנשים שיש להם פרוטקציה, זה מספר שהשגת אותו כנראה בפרוטקציה. תודה שהתארחת אצלנו באולפן. תודה לכם שנתתם לי את ההזדמנות באמת לחשוף ולספר לנשים זקוקות או לנשים שרוצות להיות פונדקאיות את האופציה שלנו. דרך אגב, איפה אתם יושבים? איפה המשרד שלכם? אנחנו יושבים ברמת החייל בתל אביב, ליד צמוד לבית חולים אסותא. ואתם נותנים שירות למעשה בכל הארץ, יכולים להגיע אליכם בכל הארץ. לגמרי, היו מקרים מסוימים שגם אנחנו הגענו עד הלקוח. כשצריך, אז כן, זה סוג הזה של שירות שבאמת חייב להיות שירותי במיוחד. נכון. אז תודה שהתארחת אצלנו באולפן, ותודה לכם מאזינים יקרים. אנחנו, אתם לא הולכים לי לשום מקום, יש לנו עוד שעה ביחד. אז שיהיה לכם שבוע נפלא, ולהתראות בינתיים. יש לך שמש
השמש יש לה השמש